כסף. אולי קצת בלתי צפויים מהרוסים. אבל לפרושת צ'צ'ניה, יש לך את הפוליקק, כן? הפוליקק, כן? אנחנו נגיד לכם קטע שאני הבאתי לאלכס, הייתי ביוון, והבאתי לו קטע מסלוניקי, ביקרתי בסלוניקי, באמת מצוקה, הייתי לפני שנתיים, באמת, עם כל הגלובליזציה, היה קשה. באמת, אני ראיתי 30 ילדים בגיגית בסלוניקי. פעם הראשונה ראיתי מה זה שוטף 30. וגם אני הבנתי מאיפה בא השם הזה סלוניקי. למסכנים האלה אין להם כסף לקנות סלון, הם קונים סלוניקי. מתבחיקי, שולחן מה? הייתה תגובה ואני נורא רוצה לא לאבד אותה. היה מישהו בסלוניקי? כן? באמת הייתם בסלוניקי? הם אנשים עם כסף. אוקיי, אז הנה זה מגיע.